סוג של סיכום. נכון שאנחנו לפי החסידים יש לנו עד חנוכה. מה אתם צוחקים, באמת? כולם פוליטאים, אני רואה. ובאמת, אם לא טועה, דעה של רבי יצחק בגמרא, בראש השנה, שבכל יום והיום אדם נידון מחדש, וגם באמת, שערי דמעה לא ננעלו, וכמובן מי ש... כמו שגמרא בתענית אומרת, מי שמוכל על מידותיו, זה יכול גם אחרי גזר דין לשנות, אבל על כל פנים, ממש בעוד כמה דקות, יוחלט עלינו לגבי השנה הזאת, וזה... אני יודע, כל אחד ייקח לעצמו את זה, בדרך כלל זה לא קורה באמצע המופע, זה ככה שאני משתף אתכם גם ברמה האישית, אני ככה... חשבתי אולי לעשות איזושהי תפילה משותפת לפני שאנחנו נמשיך, כי ממש בדקות האלה עכשיו, הקדוש ברוך הוא. Ah.
איזה כיף. היה קשה, מסע כומתה. היה קשה מאוד. אני רוצה לשיר איזשהו שיר, תודה רבה לקדוש ברוך הוא שאנחנו חיים וקיימים, אתם צוחקים, אבל אני שמעתי, עד היום לא בדקתי את זה, שהייתי באוסטרליה לפני 5 שנים, סיפרו לי שאחרי הנהילה, יש אחד יצא מבית כנסת, נכנס לאוטו ופגע בו ברק. אז אני יודע שאתם חושבים שאני צוחק עליכם, אנחנו ברוך השם יושבים פה. השיר הזה שיר שאני, אפשר להגיד, נדלקתי עליו. אני רוצה לשתף אתכם. הטוב, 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 כי לא חלו רחמך ולמרחם, כי לא תמו חסדך, כי מעולם, כי מעולם, כי מעולם, כי נדולם. הטוב, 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 כי לא תמו חסדך, כי מעולם, כי מעולם.
אז מה היה לנו השנה? זה אחד ההופעות באמת שאני הכי מחכה להם, כי תמיד אני אומר, יש גבול דק בין בידור במוזיקה, בין בידור לאומנות. מה ההבדל? בידור זה בעצם סיפוק צרכים. אדם, כמו שהוא הולך לקנות המבורגר, או משנה, אז הוא רוצה שיעשו את השיהנה. ואומנות אומרים שזה דבר מאתגר, דבר שגורם לך לחשוב, אני יודע, לשמוע משהו חדש, ואני מרגיש שיש משהו בערב הזה, בשעה הזאת, במקום הזה, שאפשר באמת להתפרע, לעשות דברים ש... אני לא מעז לעשות במקומות אחרים, לדבר יותר, לשמיע שירים אחרים. גם אני ככה גדלתי על הגבול של מוזיקה קלאסית ומוזיקה, מה שנקרא, פופולרית, וחשבתי על זה לא מזמן, שמוזיקה קלאסית תמיד היה דבר כזה של בכורות, זאת אומרת שהיו עושים הופעות, שהיו עושים יצירה חדשה שאף אחד לא שמע. כאילו היו באים אנשים, אומנם זה די מגעיל בעיניי, כאילו יושבים בצורה מאוד שקטה ככה, כן, כזאת מעבדתית כזאת ומקשיבים. אבל יש בזה משהו גם טהור, שאתה בעצם בא שומע מוזיקה שאתה לא מכיר ונהנה ממנה. ופה זה במוזיקה שהיא פופולרית, אז כאילו אתה נדרש לעשות את המוכר. אז בכל אופן אנחנו נעשה איזשהו בלנס בין דברים, על זה כבר נאמר, חדשים, גם ישנים. דודי, צפנתי לך.
יום טוב. שתיתם משהו, זה לא יפה שאני שותה לבד. אין מקום של לשתות ו... Oh, yeah.
שמתם לב לזה, אני לא יודע אם שמתם לב, גם השיר הזה וגם הליגוד של בלז, זה שירים שבעצם אי אפשר לסיים אותם, אני לא יודע אם שמתם לב לזה. זה, אני, כמו שלהבדיל, אנחנו אומרים כאילו, שאתה בא לערוך סעודת שבת, מה הכנסת בבישול, אומרים לך תבלין של שבת. עם ברכה מיוחדת שזה טעים יותר מכל השבת. יש שירים, ושלמה קרא לי בחיי אלוף איזה, הוא שם איזה תבלין של אי אפשר להפסיק לשיר. זאת אומרת, בעצם זה שיר שהוא כתוב בצורה כזאת, זה מין פסטה מתקתקת, הפוכה, זאת אומרת שאין לה קצה. זאת אומרת שאתה פשוט שר, וברגע שנכנסת לזה אתה בבעיה. שמת לב שאי אפשר פשוט להפסיק, זאת אומרת, אני חייב להפסיק את זה באיזושהי צורה לא, לא טבעית. ובכלל אני חוקר את זה, כאילו מה הופך את זה לכזה שיר? זאת אומרת, רוב השירים, אתה דווקא אוהב את הסוף, השירים האלה זה פשוט מדהים אותי כל פעם מחדש. אז אנחנו, יש פה איזה פידבק, נורא גבוה, שומע את זה? צריך שמה, זהו. אז אני רוצה לעשות איזשהו שיר, שהוא סוג של שיר סיכום שנה כזה בשבילי, שיר ממש חדש. החג הזה גם חג האסיף, עכשיו עוד יום אחד של סוכות. אספת משהו? אז חג האסיף זה חג כזה שלא סתם, דווקא החג הזה התחדש לי, שזה לא סתם נקרא חג האסיף, אלא אולי בטח אתם יודעים את זה, בשבילכם זה פשוט, לי זה היה קצת חידוש, שאתה בעצם אוסף את כל העמל, את כל מה שקצרת, כל מה ש... אף פעם לא הבנתי את זה, גם בתור ילד, גם בתור נער, אפילו בתור בחור, אפילו בתור אדם מבוגר, לא הבנתי את זה, רק עכשיו לאחרונה, בתוך כדי לימוד הגמרות והדרשות של הפסוקים, הבנתי את זה שבעצם קוצרים בשבועות ומניחים את זה בשדה. להתייבש, ואז התביישתי שלא ידעתי את זה, ואתם ידעתם את זה. ובעצם אוספים את זה רק בסוכות. כנראה אי אפשר לקצור את זה כשזה, צריך לקצור את זה כשזה לך, ולהשאיר את זה. ובעצם חשבתי על זה ש... הרי כל העבודה בזה, עבודת הכפיים, זה סוג של תיקון, כן? בזה תפיך תאכל לחם. בעצם כל המעגל הזה של הרגלים הם סביב העמל הזה, העמל של ה... עמל של האדם בעולם הזה, החג הזה, שבעצם הרגל השלישית, הוא חג האסיף. זאת אומרת, מה שהתחלנו, כן, בחג החירות, שיצאנו ממצרים, דרך קבלת תורה, ועכשיו אנחנו בעצם, זמן שמחתנו, יש לנו איזה מין חג שאנחנו יכולים לאסוף את כל מה שעמלנו בו. באמת שמעניין שחשבתי על זה, שראיתי גם בגמרא שם בדף י' א', י' ב' עמוד א', בסוכה, שמדובר על המחלוקת, ומה עושים את הסוכה, אז אתם בטח יודעים איזה מחלוקת זכר למה הסוכה, אם זה זכר לענייני הכבוד או זכר לסוכות ממש. אז כל אחד לפי השיטה שלו, לפי השיטה שלו, הוא לומד מאיפה יודעים שבעצם הסכך אסור לו לקבל טומאה. כן, הסכך אסור לקבל טומאה, ולא ניכנס רגע לשיטה של רבי יהושע שאומרת שבעצם זה נלמד מענני הכבוד. סליחה, זו שיטה של רבי אליעזר, סליחה. זה נלמד מענני הכבוד. והוא לומד, איך הוא לומד שזה אסור לקבל טומאה? כי הוא אומר כתוב, ועד יעלה מן הארץ. ענן זה דבר שגדל בארץ. עד יעלה מן הארץ. ענן גדל בארץ, לא מקבל טומאה. והשיטה השנייה של רבי יהושע אומרת, שזה כמו שאמרתי, זכר לסוכות ממש, והוא לומד מהפסוק, באוספך מגורנך ומעקבך. במסולת גורן ויקב הכתוב מדבר. בטח אתם יודעים את זה, מכירים את זה, רק חוזר על מה שאתם כבר יודעים. אז חשבתי שזה מעניין, שבעצם אנחנו בסכך, אנחנו משתמשים בפסולת של המאבק, בפסולת של מה שאנחנו בעצם, בפסולת של מה שאספנו, נשאר לנו קצת בשדה, אנחנו לוקחים את זה, וזה בעצם, כן, זה מה שאנחנו הופכים לסכך, מה שנותן לנו את הצל אל, את הצילה דממנותא, את הנשבת בסוכה. טוב, אולי זה היה יותר מדי בשבילכם, גם בשבילי. כמעט ביצוע בכור העולמי. טוב, אני נכנע, אני מבין, אני רוצה אחרת. אני פותח. I'm
יקרנו, עקוב הלב, עקוב הלב ואנוש. כמה פעמים אפשר ליפול באותה הדרך, אני פותח יד
זאתי אותו. ואני בחסדך פתחתי, יגיע לי בישועתך. ואני בחסדך פתחתי, יגיע לי בישועתך.
Thank you.
מסכת ילדים, מסכת אהבה, מסכת בריאות. אנחנו שמחים שבסכם הנגיע. אנחנו רוצים להגיע לכם של התוספת. יוסף השם לכם. Beauty, oh, beauty.
הצבת קבע הייתי אומר להתפלל נפשי אוי נפשי נענו תפילותיי הנה מתגלה ותנחם אותנו כי נבהלנו מאוד כי נבהלנו מאוד ופינו אז בשחוק עם הלב רובו כשתתגלה אבי ואבי הרחב צעדיך כי כוחי הולך וקלם נפשי אוי נפשי תצא לקראתך או כשתתגלה ותנחם ופינו אז בשחוק עם הלב כשתתגלה יש עוד כמה שעות שאסור להתפלל לגשם. אתם יודעים את זה? השיר הזה עכשיו הוא לא תפילה. קורא לזה אזכרת גבורות גשמים. עיין תענית דף ב' עמוד א'. בגשרי ברכה תברך נדע כמו זה כציפור לבודה צדקת המון אורך עם סדה ואמר כך נע מעט מהי אלך יפתח זאת שמיים יאשר בגשמי ברכה תברך אליו בגשמי רצון תברך אדמה בגשמי שמחה בגשמי ברכה בגשמי ישועה Thank you.
המקדש. אני לוי, בעזרת השם, נקבע למחר בבוקר, אני אעמוד שם בעזרת השם, כל החיים שלי מתכונן לזה. את פניך השם אבקש, את פניך אבקש. את פניך אבקש.